מקבל את זה שאשתך נפגשה ממך לפני שבוע. או שזה חצי חצי נניח. אבל צריך להחליט אסטרטגיה. כי אם זה בגלל שאשתך נפגשה ממך לפני שבוע, את צריך לבדוק מה עושים שם. ואם זה בגלל שאתה לא מוכן לקבל את זה שאשתך, אז בוא ננסה להבין את מה פותרים שם. צריך לבחור צד, לעשות שני פנימי, שני חיצוני. ולכן, איך אני חוקר? אני שואל אותך, תגיד לי, האם אתה חושב שזה שאשתך זרקה אותך לפני שבוע, האם אתה חושב שזה מחייב את זה שתהיה בדיכאון? ואם אתה אומר לי כן, אז כאני אומר לך, תקשיב, אז תעשה שלום בית עם אשתך, או שתסבול, אתה אומר לי, מה? אז אני עוד פעם עכשיו צריך להתאמץ? כן, כי אתה אומר שמבחינתך, אתה, אם אשתך זרקה אותך, אז מחויב שתהיה בדיכאון, זה מה שאמרת. אבל אם אתה מאמין למה שאמרת, אז איך יכול להיות שכשאני אומר לך, לך תתאמץ, אתה אומר לי, אין לי כוח. אז אני לא אמרתי את זה. אני לא אמרתי שזה מחויב, שזה שווה דיכאון. אוקיי, בוא ננסה להבין. ואני אומר לך שאני לא יודע. אז מה אחראי לדיכאון? מה אחראי לו? לתחושה המוזרה הזאת ולא ברורה הזאת, שאתה לא רוצה אותה? כרגע המצב הוא ש... האם זה הגיוני לך שננסה לחשוב ביחד מאיפה נובע הדיכאון לפני איך פותרים אותו? אתה אמרת שזה שני הצדדים שונים? כן, הגיוני למעט. אוקיי, בסדר, אבל אני רוצה, אבל איך שתבין. כי כשאני בשנייה חושב על ללכת לכיוון של לשנות המציאות החיצוני, זה כבר מתיש אותי, כי אני יודע שאי אפשר לפתור את זה משם, אני לא אשיג לנצח את התוצאות שאני רוצה, וכן יהיו ימים מתים פתאום, וכן זה... סבבה לגמרי. בגלל זה אני כן רוצה את השינוי האמיתי של רום בפנים, ש... אוקיי, מקובל, אני בעדך, אני בעדך. אוקיי. עכשיו, אני אשאל עוד פעם, תסתכל. כרגע יש דיכאון, תחושה דיכאון, דכדוך נניח. ואתה אומר, עזוב, אין לי כוח להתחיל לשנות המציאות החיצונית, כי אני יודע שזה לא תולוי בי, ומחר יהיה איזה משהו ברדק אחר, ואני לא פעם יהיה בדיכאון, ופתאום תהיה חולה במשהו, פתאום זה תאונה. פתאום יהיה משבר לא יודע מה, ומה נמאס לך לחזור ללום הזה. יום אסל, יום באסל. אה? יום אסל, יום באסל. כן, אבל אם אתה מקבל את זה מראש, אז לא היה אכפת לך שיום בעייתי. אם אתה אומר מראש, אלה החיים, פעם ככה, פעם ככה, אז סבבה. אתה לא מקבל את זה, אבל לא, אני בדיוק, כשיש יום באסל, אתה בדכדוך. זאת אומרת, אני לא רוצה את זה, רוצה לשנות משהו בתפיסה את החיים. עכשיו, אז מה זה בעצם אומר? שבוא ננסה להבין מאיפה נובע הדיכאון. עכשיו יש לנו כמה אפשרות מה נגלה. אפשרות אחת נגלה שאין שום אפשרות בעולם שיהיה לך יום שבו יפטרו אותך ואשתך תתגרש ממך ושתרגיש טוב. זאת אפשרות אחת שנגלה. אפשרות שנייה שנגלה משהו אחר. שאני עם הדוגמאות האלה שאתה אומר דברים ספציפיים שקורים ובתגובה אני חווה את מה שאני חווה כי... בוא נדבר ספציפית, אני לא יכול עם כל הדוגמאות. אני יודע ספציפית, הבעיה בקריירה ובזוגיות ובחיים ובמשפחה. אבל אני מדבר על היעדר של דברים, ואתה מדבר על דברים שקורים. הבנתי. אני אומר, להיות לבד, כלום לא קורה. כאילו, הכל בסדר, אתה יודע. לא, אני הבנתי. איזה מצוקה גדולה. אני הבנתי למה אתה מתכוון, הבנתי. שום דבר לא קורה, הכל יבש, הכל סטטי כזה. כאילו, הכל מת. איך אפשר להיות שמח במקרה כזה? עכשיו, לכאורה, אתה יכול להגיד, וואלה, איזה כיף, אף אחד לא מציק לי, אני עכשיו יכול לנוח. אף אחד לא מציק, אני יכול להסתכל על השמיים. אתה אומר, לא, אבל אני לא רוצה שהם לא יציקו לי, אני רוצה שלקוחות יציקו לי, אני רוצה שבחורות יציקו לי. לא בהכרח. יותר, אני שואל את עצמי, אם הכל מת ויבש, אז אפשר גם לקרוא לזה, אוקיי, אתה חופשי בעצם, אתה חופשי. נכון. אז אם אתה חופשי, אז לך תעשה מה שבא לך, דבר עם כל מה שבא לך. אבל לא בא לי. אבל אני לא, אני איכשהו, אני אומר, רגע, אבל אני חווה שאני בכלוב מסוים, אני באיזה כבלים מסוים. עכשיו בוא נלך, תראה, זה לא משנה איך לסבב את זה, בסוף נגיע להתחלה, שמה שאמר לך בהתחלה, אבל בוא נראה לך שפעם נגיע להתחלה. אתה יודע למה יש לך תחושת דכדוך כזאת? בגלל המשמעות שאתה מייחס למצב הקיים שלך. האם זה נכון? מה המשמעות? הפשוט, פשוט התחושת המת הזה, ששום דבר לא קורה, היא גורמת לך לחשוב על עצמך מחשבות שאתה לא רוצה לחשוב אותן.
היית מצליח לראות את זה? אני לא חושב את זה. אז לא נחשוב, אז מה אכפת לך? אז הנה, יש לך חופש. יש לך חופש, אתה יכול לקום מתי שאתה רוצה, לישון מתי שאתה רוצה, ללכת כל היום לים, לשחק כל היום. אבל אני לא עושה את זה, אני לא עושה כלום. לא, אבל למה אתה לא... לא, אמרת שאתה משחק כל היום. מתבטל. כן, אני זומבי, אני פשוט זומבי. לא, אז מה רבה להיות זומבי? למה אתה מגדיר את זה כזומבי? למה לא תגדיר את זה? כי אני לא מחובר לזה, אני לא... למה לא? כי אתה רוצה שיהיה משהו אחר. אני מעביר את הזמן עד, אני לא יודע למה, עד לשינה, אני לא יודע, אני פשוט... מה רע בזה? לא יודע מה רע בזה, זה לא... זה לא, כן, זה לא מה? זה טכניקה כדי לא לחוות משהו אחר. תקשיב, אני עכשיו מביא לך 100 מיליון דולר. ממלא לך את כל הרצונות שלך. מה תעשה אחר כך כל היום? תעביר את הזמן עד השינה, לא? בחיוך, חופר. אה? אבל בחיוך. בחיוך? כן. אוקיי, ולמה עכשיו לא בחיוך? כי... כי אתה חווה אולי את העברת הזמן הזאת כלית ברירה. אני חווה את אותה מציאות כל הזמן, זה כבר, אני כבר לא רואה, כלומר, אני... מה רע בזה? אם היית מאה מיליון, היית נוסע למקום אחר, לראות נוף אחר. לא, אמרתי, הוא מלא לך את כל הרצונות. זאת אומרת, בוא נניח שכבר היית, טיילת, ראית, חווית, שמעת, עשית, מיצית. מה עכשיו אתה עושה? אין, היית בכל העולם, באחותו, ואכלת את כל מה שרצית, ועשית כל מה שרצית, הכל סיימת. אין לזה סוף, אין לזה סוף. אין לזה סוף. בוא נניח שהיית בסוף, מה היית עושה כל היום? את מה שאתה עושה עכשיו, לא? אין לזה סוף. זאת אומרת, לא משנה מה תעשה, תמיד תרצה עוד. תמיד יש עוד מה לעשות ברגע שיש לי את כל הכסף וכל האפשרויות. טוב, וכרגע אתה לא יכול לעשות עוד דברים? נגמר לך כל הרעיונות להתחדשות? לא נגמור לי רעיונות. תגיד לי, מה רע בלישון כל היום? בוא נניח שתלך לישון. רק לישון. אי אפשר, לבד יכולתי. אה? אי אפשר, אתה קם אתה ישן. כן, תשב על המחשב, תעביר את הזמן, תתעייף, לך לישון. ככה, כל יום, עד שיבוא מלאך המוות. ויעביר אותך למקום אחר. מה הבעיה בזה? לא יודע מה רע בזה, אנחנו לא מגיעים לנקודה הזאת, אין לי תשובה לזה, אני לא יודע מה רע בזה. למה אנחנו תמיד מגיעים לזה? מתי הגענו לזה פעם אחרונה? כל פגישה אנחנו מגיעים לזה. נכון, אבל איך אתה זוכר שלנו לזה פעם קודמת? לא יודע מה להגיד לך. יש, אני אחבר לך את זה למה שלימנו כבר פעם, אתה חווה שאתה חייב לבטא את הפוטנציאל שלך. נכון. זאת אומרת, יש לי פוטנציאל לא ממומש. נכון. ומבחינתי חלק מהדאון שלך הוא לא בגלל מה שלא קורה לך, אלא כאילו לא בגלל, כאילו לא במובן של נכלל חובות, במובן של אני לא מממש את עצמי, אני רוצה לעשות משהו עם עצמי, אני לא מוכן להיות כלום, לא מוכן להיות רהיט. לא מוכן להיות קיר, הקיר עומד פה הרבה שנים, והוא כבר עומד פה, אתה אומר, אני לא קיר, אני לא רוצה לעמוד פה סתם. רוצה לעשות משהו עם עצמי, אני מרגיש שאני לא שווה, אני מרגיש שאני אפס, אני מרגיש שאני לא מבטא את עצמי, אני מרגיש שאני יכול לעשות יותר ואני לא עושה. נכון. אז זאת אומרת שמה שאמרתי קודם, אני צודק. אני בכל מקרה צודק. השאלה אם אתה רואה את זה, אני אמרתי קודם, הבעיה היא לא במה שקורה לך, אלא במשמעות שאתה מייחס למה שקורה לך. המשמעות שאומרת, אני לא מספיק שווה. אני לא מממש עצמי, לא מבטא את עצמי, אני יכול לעשות יותר, אני לא עושה, אף אחד לא יודע עליי, אמנם לא חסר לי כלום, אבל אני רוצה לפרוץ, רוצה לקבל הכרה, רוצה שיציקו לי מדי פעם ושאני אקח את החופש. נכון. אני רוצה, אני להגיד להם, השבוע אני בחופש, לא שפשוט להכיר אותי ואז אני בחופש. בדיוק. יפה. זאת אומרת, הבעיה היא לא בחופש, הבעיה היא במשמעות שאתה מייחס למה שקורה. איזה משמעות אתה מייחס למה שקורה? משמעות נגטיבית של אני לא שווה. החיים שלי לא שווים. אין להם ערך, אין להם משמעות. אני סתם חי. אני סתם כמו עציץ. כמו שיש שואב אבק, שאתה שם אותו והוא הולך לשואב את הבית, חוזר לתחנת הגינה. יש לו מתוכנת כזה אוטומטית, אתה יודע, בכל יום, בשעה מסוימת, הוא יוצא מהתחנה, הולך, חוזר, מתאים את עצמו. אתה כאילו ככה, אתה חווה את עצמך, משהו כזה, כאילו כמו רובוט. שקם, מנקה את הבית, מסדר, אוכל, שותה, ישן, כאילו... אמת. עד שהוא מתקלקל, עד שהוא מתקלקל למנוע. אמת. ועד כאן זה סבבה. איפה הבעיה? אתה לא מוכן לקבל את זה שאתה רובוט.
אתה אומר, אני לא עציץ. אני לא רהיט. אתה זוכר את זה? כן. אתה אומר, לחיים שלי יש משמעות. אני לא סתם פה. אני באתי כדי לעשות משהו. אני רוצה לבטא את עצמי, אני רוצה לממש את עצמי. לא רוצה סתם לשבת פה כל היום כמו זומבי. אני רוצה להיות משהו אחר. נכון. זאת אומרת, שאם עכשיו הייתי נגיד נותן לך להיות אריה, היית בדיכאון, כי זה אומר בערך 20 שעות ביום לישון. אתה אומר, אני אריה, יכול לטרוף, לצוד, לעשות זה. אתה אומר, אבל אני בדיכאון, כי אני שבע. אני שבע, יש לי מזון, אף אחד לא בא לתקוף אותי, ואין לי מה לעשות. הולך לישון. אז מה יצא לי מזה שאני אריה? נכון. נכון, זה זה. תסביר את זה.